רן מנהלל, בן 17 כמעט. חניתה, אוטוטו אבל מצפת. רונית מרצליה, חגית מנהריה. בת שבע, מבאר שבע. בן מירושלים, בן 16 ורבע. בת אל לאריאל. חני מבת אל. רחל ממעלות. שלומי, מסדרות. קובי תלך בארץ, בתרמיל ובארץ, ובדה תפגוש בדרך, שוב את ארץ ישראל. יחפו אותך דרכיה, של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה, כמו אל ארץ אהבה. אנחנו הנוער, שנת 2008. אנחנו צעירים במדינה בת ה-60. סבא וסבתא את המדינה הקימו, אבל את הלפיד הם לנו השאירו. אומרים לנו תמיד אתם זה העתיד, כי המדינה הזאת בעוד כמה שנים עוברת לידיכם ותהיה שלכם. אבל רגע רבותיי, סבים וגם הוריי, הרשו לנו לשאול, אין עשיתם את הכל. בניתם וחרשתם ופיתחתם וסללתם, נלחמתם וקבעתם ונסוקתם וניצחתם, והקלתם גם חרושת ומדה וזה מדהים, וגיבצתם והבאתם את מרבית היהודים. זאת אכן אותה הארץ, זאת האדמה, ואותה פיסת הסלע הנצרבת בחמה. ומתחת לאספלט לבניין היה רבה, מסתתרת המולדת בשנית בענבה. הלו הלו בחייכם, די מספיק כבר לילל, תסתכלו ואז תבינו מה קורה בישראל. זה נכון שהוריכם עשו תודות ונצורות, אך השאירו בשבילכם אי שוויון וגם עוולות. יש מיליון עניים, יש אלימות גואה בפשע, אפליה של מיעוטים, פגיעה בקשישים, חמדנות, החכנות וגם אפילו רשע. גבריאלה, די, זה לא נעים. שביתות, אין לימודים, יש ירידה בציונים וזה ממש לא נחמד, יש פרוטקציה, בירוקרטיה ויד רוחזת יד. גבריאלה, הם בכל זאת ילדים. אז מה? שיהיה להם אתגר, וזה עוד לא הכל. הנכדים מזוהמים, הטבע נחנק, ויש אזורי מצוקה. תראו, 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 תראו ילדים, תראו חבר'ה לך, באופן אובייקטיבי, חצי הכוס עדיין ריקה, וזה תפקידכם נערים ונערות, וזאת לנו לגלות לכם את חצי הכוס הריקה הזאת עליכם למלא. ויש לכם, נכון, אתגרים, אתגרים גדולים, יש לכם את התבונה, יש לכם את המידע, יש לכם את החוכמה. יש לכם את לפיד הדורות שצרורינו מעולם לא הצליחו לחבות, מעולם. תבינו חבר'ה, היינו רוצים לעזור לכם כפי שעשינו עד עכשיו, אבל כפי שאתם רואים אנחנו כבר לא... איי איי איי. המנדט שלנו של המלאכים תם ונשלם, ואחרי 60 שנה הגיע הזמן. אז מה אני אגיד לכם חבר'ה לך, היה לנו נעים מאוד איתכם פה, באמת בחיי, היה נעים. נו חבר'ה לך, צילגר, נו לחמם את הכנפיים, נו. מה? נו לחמם, לחמם את הכנפיים, להתראות. מיכאל! רפאל! גבריאלה! ועם ישראל חי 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 חי, אני עוד חי חי חי. רק רגע, רק רגע, רק רגע, רגע לפני שמסיימים אני רוצה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי. בפיגוע בדיזינגוף סנטר ב-1996 אני נפצעתי, ואחי החייל אסף וקס, זיכרונו לברכה, נהרג. השנים שחלפו אינן מכות כידוע את העצב, הכאב, הצער והגעגוע. הקרבתי למען המדינה, ולמרות אותה הקרבה אני אופטימית, אופטימית ומלאת תקווה. אז בשם הדור הצעיר מן הקיבוץ, המושב, עיירות הפיתוח והעיר, אני מתחייבת להמשיך באותה הדרך העולה, להתמלא בגאווה ובשמחה ולצאת בהילולה, לקבל את הקדמה והשוויון ולשמוח מאיכות חיינו, ואולי גם סוף סוף לחיות בשלום עם שכנינו. אז אחרי 60 שנה כאלו, עם כל האנשים הללו,
אני גאה להיות ישראלית. על כתף החרמון ברוח הגלילית אני ישראלית. בפרדסי לימון תפוז ואשקולית אני ישראלית. בבית קפה קטן על כוס גדולה של גזר שבתוכי שירי תשח עוד היא חורזת אני ישראלית. מעל בימות עולם באופה לילית אני ישראלית. כשיש מצחוק רחב וגם החילית אני ישראלית. לאור נרות אחד ביום פקודה או עבר והיא שמעת צפירה עולה חליל או נבר אני ישראלית. ישראלי בלב ובנשמה בשפתי מי וגם בשמי בחלומי ובדמי ריקוד בזמר עממי ועם האדמה בשוק ובקניון ההר מול הכללית אני ישראלי. הביתה במטוס עם שיר תקווה קלית אני ישראלי. עוד מציירת בעיני רוחי שמיים ואלוהים אחד ומלאכי כפיים אני ישראלי. נושא שירי מחר לבו שבת מולית אני ישראלי. לפי תפילת שלום לגמות עלית אני ישראלי. לעד לנצח מחפשת את הדרך לעד לנצח חופשייה מאושרת אני ישראלי. ישראלי בסב ובנשמיים בשפתי מי ובדם בשמי בחלומי אני ישראלית.